תנעיל, כי אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם דוקטור יונתן פרימן, מומחה לאפריקה וליחסים בינלאומיים ותקשורת, המחלקה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית בירושלים. שלום לך. שלום רב, בוקר טוב. אז עד כמה בעיניך הפגישה הזאת, בינתיים זו פגישה משמעותית? בסוף כל דבר מתחיל עם פגישה. אני חושב שזה מדובר פה על אירוע מאוד חשוב, מאוד יוצא דופן. לאו דווקא כי מדובר פה על מדינה מוסלמית, אלא מדינה של לאורך שנים הייתה מאוד עונית את ישראל, אם אתם זוכות את ועידת חרטום. נכון. שלושת אלוהים. לא לי, לא להכרה בישראל, לא לשלום, לא למשא ומתן. מה שראינו אתמול זה שההפך הגמור עכשיו קורה, במקום כזה עוין, שאומרים כן להכרה בישראל וכן למשא ומתן איתנו. תגיד, אני יכולה להבין מה האינטרס של ישראל, מה האינטרס של סודן? אז האינטרס של סודן, אם אתם זוכות, שנה שעברה היה שם איזו הפיכה צבאית, העם שם העיף את בשיר, יש פה רצון לשפר את האור חיים של האנשים בסודן, לתת להם את הכלים למאה ה-21, אז מה שישראל יכולה לספק להם, זה אותם הכלים לקדם אותם חברתית, כלכלית, רפואית, ומעל הכל גם לעזור להם לא להיות תלויים כל כך בנפט. ואם חושבים על מדינה בעולם שממש התקדמה מאוד, בצורה מאוד מאוד יוצאת דופן, בלי להיות תלויה במשאב טבע, זה ישראל. אז אני חושב שחלק ממה שסודן רוצה לדעת, זה מה הסוד של ישראל, כי אנחנו גם למה עכשיו? קודם כל, בשנים האחרונות, מאז שהכרזנו על הרצון שלנו להגיע לאפריקה ב-2016, חלק ממה שישראל רוצה לעשות זה ממש להטות את הכף, במיוחד בפורומים בינלאומיים, לגרום להרבה מדינות שהיו היסטורית נגד ישראל להתחיל להצביע למען ישראל בהחלטות נאום, או פשוט לא להגיע להצבעות. אז זה חלק מגל שקורה כרגע בינינו. אבל מוכרים לנו שבשנים האחרונות סודן התנתקה מאיראן. זה באמת כך? ניתוק מוחלט? כן, ניתוק מוחלט, כי מה שקורה גם עם הסודנים זה שהם יותר ויותר תומכים בראייה של סעודיה ואחרים כנגד איראן. אז חלק ממה שגם קורה, זה שככל שהמדינות האלה כמו סודן מתרחקות מאיראן, הן מתקרבות למדינות כמו ישראל שממש נאבקות באותם המדינות שמאיימות עליהן. ויש גם רצון לפתוח דלתות בארצות הברית? כן, אז האמריקנים גם מאז אותו ההפיכה, גם יותר רוצים לקדם את הקשר שלהם עם סודן, יש רצון להוריד אותם מהמדינות שתומכות בטרור, לפי כל מיני פרסומים זרים, גם אנחנו אפילו הפצצנו בסודן כנגד טרור. אז יש פה מהלך גם אמריקני, ספציפית עם סודן, כחלק מהמאבק של האמריקנים באיראן, אז הרצון הזה גם שלנו, גם האמריקנים, די דומה כשמדובר על סודן. העובדה שיש פגישה, אתה אומר, זה הכל מתחיל בפגישה, זה אומר שבקרוב גם יהיו יחסים דיפלומטיים? כן, שמעו, אם אתם זוכות את העניין עם צ'אד, הפגישה הראשונה, נכון. הם לא אמרו יחסים דיפלומטיים, אמרו אנחנו נראה מה קורה. Mm-hmm. אני חושב שמה שספציפית קורה בסודן, שאולי קצת שונה מצ'אד, זה שיש פה ממש לחץ עצום פנימי על הממשל לספק את הסחורה. ומה שאת רואה גם, מה שאתם רואות, זה שמצד אחד mm-hmm. אחרי תוכנית המאה, שזה ממש כמה ימים אחרי תוכנית המאה, אבו מאזן מתקשר למוקד מאה, לא עונים לו. אוקיי, הוא טוען שכל העולם המוסלמי יהיה איתו, כולם יהיו איתו, במיוחד יבשת כמו אפריקה שהיסטורית הייתה איתו. ומצד שני אנחנו רואים מדינות כמו צ'אד, כמו סודן, שאומרים חבר'ה, כן חשוב לנו הפלסטינים. כן, אבל הליגה הערבית בכל זאת התייצבה לצידו. כן, אבל מה זה אומר במציאות? מה זה אומר במציאות? אנחנו רואים דיווחים שחלק ממה שקידם את הפגישה עם המנהיג הסודני, זה בכלל נציגים ממדינות ערביות שאתמול או שלשום הצביעו נגד ישראל. אז יש פה פער בין מה שהם אומרים ומה שהם עושים. אוקיי. אנחנו בהחלט נמשיך לעקוב. תודה רבה לך, דוקטור יונתן פרימן. תודה רבה. תודה רבה, כל טוב.